שלום, שמי ורד משלי, ואני רוצה לספר לכם על הטיפול שהיה לי אצל דן שרבי. אני הגעתי אליו לאחר שקרסה לי הברך ולא יכולתי לדרוך על הרגל כמעט, וצלעתי קשות עם מקל סבא. טופלתי אצלו כ-4 חודשים, פעם בשבוע, עם הרבה הרבה תרגילים הביתה. משבוע לשבוע כמות התרגילים גדלה, ואני מודה ששיתפתי פעולה ובאמת עשיתי את כל התרגילים ככל יכולתי. היום לאחר 4 חודשים אני צועדת כמעט ללא צליעה, יש לי מעט מאוד כאבים. בינתיים עשיתי גם צילום רנטגן וגם MRI לברך, וגיליתי ש יש לי שחיקה מלאה של הסחוס וקרעים במיניסקוס, ואני מיועדת לעבור ניתוח של החלפת ברך, שזה התרגילים והחיזוק של השרירים לא יוכלו לעזור. אבל מי שיש לה כאבים, מי שיש לו כאבים, יש לו פציעת ספורט או קושי כזה או אחר, אני ממליצה בשלב הראשון להגיע לדן שרבי, לעבור אצלו סדרה של טיפולים, לשפר את המצב, לעשות כל הבדיקות הראויות בינתיים כמובן, אבל שיפור מדהים בטוח שיהיה. אז רפואה שלמה ובהצלחה.